אני כל בוקר עושה לי ביסה. יש לי, אני צריך לערבב את הדייסה, ביקשתי מהעוזרת שלי לקנות לי איזה משהו לערבב דייסה. אז כן, היא קנתה לי את הדבר הזה. היא קנתה את הדבר הזה. אמרתי, בסדר, יפה, אבל למה זה מקופל? אז עלה לי הרעיון, או, זה דבר טוב. אם כך, זה יכול לשמש גם לעשות דייסה, להרבה דייסה, וגם אולי קצת לגרד, לגרד את הגב. בואו נראה, זה הולך. אה, זה פנטסטי. אז כמובן שאני לא אשתמק בזה בשביל לגרד את הגב באותו קף שהוא... אז קניתי שניים. אחת לדייסה, זה בין היתר לגרד את הגב. ככה אפשר למצוא רעיונות לכל מיני חומרים שנמכרים בשוק. תהיו לי בריאים.